פאשן ישראל, הגענו היום לאירוע של קסטרו, ואני פוגשת את רביב. היי, מה שלומך? בסדר גמור, מה קורה? אני בסדר, טוב, קודם כל, חייבת לציין, אני הרוסה עליך, להיט אחרי להיט. איך באמת בבחירת השירים, איך אתה באמת בוחר אותם ככה יהלומים? תשמעי, זו עבודה והייתי מאוד קשה עם עצמי לגבי השירים. זהו, ועכשיו אני משחרר אלבום, כל שבועיים שיר, ואין כיף מזה. וואו, את פשוט אלוף. באמת, אם הייתי אומרת לרביב בתחילת הדרך שהוא הגיע לכאן, מה הוא היה אומר לעצמו? תשמעי, זו חתיכת דרך, חתיכת מסע, ובסוף כיוונתי למוזיקה, זה שזה הגיע גם לעולמות כאלה של אופנה וקסטרו בכלל וחברה ישראלית, זה דבר מדהים בעיניי. זהו, יש פה משפחה אחת גדולה. טוב, תראה, אופנה, קסטרו, באמת, זה... למדת על עצמך באמת איך להתלבש, איך באמת לצאת מהבית, משהו שלא היית עושה את זה לפני כן? איך היית עם אופנה לפני כן? הייתי עושה את זה לפני זה, בעיקר בעקבות הפרסום וכל החשיפה. אין איזה משהו חדש, פשוט עכשיו זה הכל... הכל פיין, הכל מאותו מקום, וזה בגדים שאני מאוד אוהב, אז זה כיף. טוב, באמת, אבל עדיין שמעת על הקוד שלך שזה הכובע. הכובע, כן. הכובע נשאר. טוב, דברים חדשים? דברים חדשים? שירים חדשים, אלבום חדש. כמו צילמנו קליפ, שניים אפילו, וזהו. זה מעניין. הופעות? הופעות גם, יש הופעות, פתחתי הופעה עכשיו במיני ישראל, ב-17 לאפריל, וזהו, זה מרגש נורא. רביב, תודה רבה לך. תודה לך, תודה רבה.